Miau. Ich fahre hier mit Tomato. Oh, in der Mimi. כי די לך, את לא תצטערי. תתאמי, זה אפילו לא דגים הפעם, זה אוף, אוף טעים. אני כל כך אוהבת אותו. את מציעה לי ללכת לטום את האוף. העיקר שלא יהיה כאן רעש. עכשיו, אחרי שאכלת, אני מציעה לך ללכת לנוח. תלכי לנום לך. בסדר, לילי, אני הולכת עכשיו לישון, אל דאגה. אני מקווה שתעשי זאת, כי אני מאוד עייפה. אני שומעת איזה שהם רעשים כאן בבית. האם החתולה הזאת עדיין מטיילת לה? אמרתי לך ללכת לישון, עכשיו ומיד. אני צריכה את השקט שלי כדי להירדם, מיאו. את לא הקשבת למה שאמרתי לך. הכל יהיה בסדר. לא. מיד ללכת לישון. ללכת לישון, מימי. אני הולכת לבדוק אם את שוכבת על הדשא ושקט עכשיו שיהיה פה בבית. את מבינה? מיאו. אני רוצה את השקט. מיאו. כך אמרתי וכך יהיה.